גמד בין חמניות. כתבה ריקי זקן. גמד נחמד התעורר לו יום אחד. השמש כבר בחוץ קוראת לו, החמניות שותקות בשדה שלו. ויש לו יש לו לגמד הרבה מה לומר, כן, הוא עבר. בדרכים מפותלות, בדרכים נסתרות, כן, הוא גמד עם סודות. וסודותיו אינם כמוסים הם, משום שדברן הוא הגמד, הוא מספר את כל שעבר בדרכים לכל אחד. לא בוכה למו למי, כל היום מספר, אני ואני. מכירים כולם את הגמד המתוק, הגמד הנחמד, אשר אינו יודע לשתוק. גמד שבעיקר אוהב לדבר על עצמו. כן, הוא גמד שעבר בין ערים, בין גבעות טיפס, דרך על אבנים טועות. הוא גמד עם סודות, וסודותיו אינם כמוסים הם, דברנו הגמד, אך היום נשאר לבד. רק חמניות שותקות מביטות בעיניו, רק חמניות צהובות ממלאות אישוניו. חמניות שותקות בשדה שלו, כך יצא לו גמד ביום אחד. השמש כבר בחוץ קוראת לו, חמניות שותקות בשדה שלו. עמד גמד מול חמניות שותקות, לא ראה אופק קרוב, ראה רק צהוב, צהוב חזק וטוב. צהובות החמניות, חמניות בערמות, חמניות לא נגמרות. משקות לשמש ולתכלת, הן בכל העולם חמניות יפות מאלה. עמד שם גמד קטן, ומילותיו נעצרו מעצמן. בין חמניות צהובות, שתקניות, למד גמד, עד לאן היא עפה, השתיקה היפה.